אחר תפילת ערבית ימהר לילך לביתו לקדש, שמצווה להקדים לקדש את היום, וכל הזריז הרי זה משובח, ולכן לא יתעכב בשיחה עם המתפללים, אלא יזדרז לביתו כדי לקדש. ויש נוהגים לברך את הבנים קודם הקידוש, ויש הנוהגים כן אחר הקידוש, ונכון לנשק את ידי אבי ואמו אחרה הקידוש. מצוות הקידוש בליל שבת צריכה להיות קודם נטילת ידיים לסעודה. וכמו שכתבו רב עמרם גאון והריף והרמב״ם ומרן השולחן ערוך, וכן פשט המנהג בכל עדות המזרח, והנוהגים ליטול ידיהם תחילה קודם הקידוש, עליהם לשנות מנהגם ולקדש קודם הנטילה לסעודה. מצוות עשה מן התורה לקדש את יום השבת בכניסתו בדברים, שנאמר זכור את יום השבת לקודשו, כלומר זכרהו זכירת שבח וקידוש. ומדברי סופרים צריך שתהיה זכירה זו על כוס של יין, וסמכו על מה שמצינו זכירה ביין, ככתוב זכרו כיין לבנון, ונאמר נזכירה דודך מיין. אף בקידוש של יום טוב דעת רבים הראשונים שהוא מן התורה, ואף על פי שהרב המגיד כתב שהקידוש בליל יום טוב הוא מדברי סופרים, והביאו האחרונים להלכה, מכל מקום רבים מהראשונים סוברים שהוא מן התורה, כמו בשבת, וכן עיקר להלכה. ולכן נמחל יום טוב בערב שבת, ואין לו אלא כוס אחד של יין בלבד, יקדש על הכוס בליל יום טוב, ובליל שבת יקדש על הפת, אם לא נזדמן לו יין בינתיים, שאין מעבירין על המצוות. כשיבוא לביתו ימהר לקדש ולאכול מיד, ורשאי אדם לקבל שבת מבעוד יום ולקדש ולאכול, ואחר כך יתפלל ערבית בלילה, ובלבד שיתחיל באכילתו חצי שעה קודם זמן ערבית, שהוא זמן צאת הכוכבים. ומותר לכתחילה לקדש מבעוד יום, אף על פי שהקידוש מן התורה, ועדיין לא קידש היום. משום שאנו סומכים להלכה על הפוסקים הסוברים, שהתוספת מכל על הקודש מן התורה, ואפילו לאומרים שתוספת שבת היא מדברי סופרים, יש לסמוך על דת המורדכי שהועיל והזמן ממילא כעתה, שבעוד זמן מה יקדש היום מאליו, ובעל כוחו יבוא לידי חיוב מן התורה, שפר יוצא ידי חובת קידוש, בקידוש שמקדש מבעוד יום, ויכול אף לאכול משחשיכה על סמך הקידוש שקידש מבעוד יום. אבל נכון להחמיר לאכול עוד פת כשיעור אחר צאת הכוכבים. המתארח בשבת אצל מכרים שאינם בקיאים בהלכה כל כך, ונסתפק שמא המקדש לא כיוון להוציאו ידי חובת קידוש, וכן מי שנסתפק אם קידש או לא, אינו מקדש מספק, שמאחר והתפלל ערבית, ומן התורה יצא ידי חובת קידוש בתפילה, ומה שצריך לקדש על היין הוא מדרבנן. ממילא הווה לספק דרבנן ולכולה, ובפרט דהווה ספק ספקה שמא קידש, ושמא יצא ידי חובתו בתפילה. ואף על פי שאמרו שצריך להזכיר בקידוש יציאת מצרים, ובתפילת ערבית של שבת אין שם זכר ליציאת מצרים, יש לומר שכל זה מדרבנן, וקרא אסמכת באלמאו, ועוד שכיוון שהזכיר יציאת מצרים בקריאת שמע, באמת ואמונה, ושמח גאולה לתפילה, נחשב לו כאילו הזכיר יציאת מצרים בתפילה, ויצא ידי חובת קידוש מן התורה. ומכל מקום אם יכול, טוב שישמע הקידוש ממי שבוודאי לא קידש, ויצא ידי חובת קידוש. ואם נסתפק עם קידש, ועדיין לא יתפלל ערבית, יכוון בתפילתו לצאת ידי חובת קידוש ואומר בתפילה, אחר זכר למעשה בראשית, זכר ליציאת מצרים. אם אין יין בעיר, או שהיין מזיק לו, מקדש על הפת בליל שבת, ואם יש מי מהשומעים שישתה רוב רביעית מכוס הקידוש, יקדש על היין, ויטעם משהו, וייתן לאחר לשתות.
מי שנמצא בחוץ לארץ, במקום שאין שם יין, כשר לקידוש, שכל העינות שם הם יין נסך, ומי שנמצא במדבר ואין לו יין לקדש עליו, וגם אין לו פת, אין לו לברך את ברכת הקידוש, שאין מברכים ברכה זו, אלא על היין או על הפת, ודי במה שמזכיר דברי שבח וקדושת השבת בתפילתו. וטוב שיוסיף בתפילה זכר למעשה בראשית וליציאת מצרים, ויכוון לצאת ידי חובתו שמצוות צריכות כוונה. נשים חייבות בקידוש מן התורה, ואף על פי שכל מצוות עשה שהזמן גרמה נשים פטורות ממנה, מכל מקום בקידוש היום חייבות מכוח הקש שנאמר בלוחות הראשונים, זכור את יום השבת לקודשו, ונאמר בלוחות האחרונות, שמור את יום השבת לקודשו, וקיבלו חז"ל כי זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו, לומר, כל שישנו בשמירת שבת שמוזהר שלא לעשות מלאכה בשבת, ישנו גם בסחירה, כלומר שחייב הקידוש. ורועיל וגם הנשים מוזהרות על שמירת שבת, כי על מצוות לא תעשה נשים חייבות, אף כשהן מצוות שהזמן גרמה. ישנן גם בחיוב מצוות זכירת שבת, דהיינו קידוש היום, וגם בקידוש של יום טוב נשים חייבות, וכן בקידוש של היום שנקרא קידוש הרבה, בין בשבת בין ביום טוב, ולפיכך הנשים מוציאות את האנשים מידי חובת קידוש, הועיל והן מצוות על הקידוש מן התורה כמותם, ואף אישה שהתפללה ערבית של שבת, יכולה להוציא ידי חובה איש שלא התפלל, ומכל מקום, משום צניעות, נכון שהאישה לא תוציא אנשים מידי חובת קידוש, אלא כשהם מבני ביתה. וגם אישה שלא התפללה ערבית בליל שבת, יכול בעלה שהתפלל כבר להוציאה ידי חובת קידוש, שבמצוות קידוש שאנשים חייבות יש דין ערבות. ואמרינן בהו, אף על פי שיצא מוציא מדין ערבות. כשבעל הבית נעדר מסיבה מסוימת מהבית, וכגון ששוכב בבית חולים או נמצא בחוץ לארץ, או שיצא למילואים וכדומה, אין הקטן שהוא פחות מבר מצווה יכול לקדש בליל שבת כדי להוציא ידי חובה את אמו ויתר בני הבית. הואיל ואין הקטן חייב במצוות, אלא מדברי סופרים, כדי לחנכו במצוות. אינו יכול להוציא ידי אחרים החייבים בקידוש מן התורה, שכל שאינו מחויב בדבר אינו מוציא אחרים מידי חובתם. ואפילו אם הקטן עדיין לא התפלל ערבית של שבת, ואימו ושאר בני הבית הגדולים התפללו ערבית של שבת, אינו יכול להוציאה מידי חובת קידוש, ואפילו אם כיוונו בפירוש לצאת ידי חובת קידוש מן התורה בתפילה, ואם אין שם אלא קטן והאישה אינה יודעת לקדש, יאמר הקטן הקידוש, והאישה תאמר אחריו מילה במילה עד סוף הקידוש. נער בן 13 שנה ויום אחד, שספק אם הביא שתי שערות וחייב בקידוש מן התורה או לא, יש אומרים שאינו מוציא ידי חובת הקידוש על הכוס איש או אישה, שהם חייבים מן התורה, והוא ספק אם חייב מן התורה. ויש אומרים שאחר שהגיע ל-13 שנה ויום אחד, יש חזקה שהביא שתי שערות, בסמכינן שפיר על החזקה גם במקום מצוות דאורייתא, וכן עיקר להלכה. ולכן כשבעל הבית נעדר מביתו בליל שבת, או שאבי המשפחה חס ושלום נפטר, וקשה לאישה לקדש בעצמה, יכול הבן לקדש ולהוציא ידי חובה את האמא ושאר בני המשפחה. כן, הבן הנזכר שאמרנו. מכל מקום עדיף יותר שיקדש גדול שבוודאי הביא שתי שערות, או שתקדש האמא. קטן שהגדיל ונעשה לבר מצווה בליל שבת קודש, לא יקדש מבעוד יום, ככל המוסיפים מחול על הקודש, אלא ימתין עד צד הכוכבים, ואז יקדש קידוש היום בחיוב, שכל קטן המתקרב לזמן, ייכנסו לעול המצוות, יש לו להיזהר מצד הדין, לבלתי יעשה בקטנותו מצווה שנמשך זמנה עד לאחר שהגדיל. הועיל ולדעת רוב הפוסקים, הקטן אינו חייב במצוות כלל,
בכל מצוות החינוך אינה אלא עליו, ומי הוא אם עבר וקידש מבעוד יום, אף על פי שיש אומרים שלא יצא ידי חובה וחייב לחזור ולקדש, ענן בדידן דחיישינן הרבה לספק ברכות, ומורים לו ששב ואל תעשה עדיף, ולא יחזור לקדש, ויכוון לצאת ידי חובת קידוש בתפילת שחרית למחרת היום. והכדי אפשר טוב שישמע קידוש מפי המחויב בקידוש, המקדש אחר צאת הכוכבים, כדי שיצא ידי חובת קידוש בלי פקפוק, אך צריך שאוכל שוב כזית ממיני דגן. כשמקדש ומבדיל לאחרים, אין כפדה על המפתעים השונים, שספרדי השומע קידוש או הבדלה במפתע אשכנזי יוצא ידי חובתו, והוא הדין להפך. ולכן, בני ישיבה אשכנזים השומעים את הקידוש בהעברה ספרדית, או בני ישיבות ספרדים השומעים קידוש או הבדלה בהעברה אשכנזית, יוצאים ידי חובת קידוש והבדלה, שהרי מבינים איש שפת רעהו. ואפילו בקידוש של ליל שבת, אין צריך להחמיר לשמוע הקידוש במפתע שהוא רגיל בו, וספרדי המקדש בישיבה של אשכנזים, אין לו לשנות ממפתע שם השם, ועליו לומר כפי המפתע שלנו. והאשכנזים יוצאים מדי חובה גם במפתע זה, אחר שהוכח שכך היה המפתע אצל רשי, הריף, הקליר ועוד. מנהגנו פשוט לברך ברכת בורא פרי הגפן, הגימל בניקוד סגול, ואין לשנות מהמנהג. והמנהג לומר בורא פרי פי דגושה. סומא עיוור חיה בכל המצוות מן התורה, ולפיכך מוציא ידי חובה את בני ביתו בקידוש בשבת או ביום טוב. ויש אומרים שאם יש שם פיקחים גדולים, יקדש אחד מבני ביתו לצאת ידי חובת כל הפוסקים, ומכל מקום הדבר ברור שאם דעתו נחלשת בכך שיקדש אחד מבני הבית, יקדש בעצמו, ויכול להוציא ידי חובת קידוש את בני ביתו הפיקחים. אם אין ידו מסגת לקנות יין לקידוש ולהכין צורכי סעודה לכבוד הלילה ולכבוד היום ולקידוש היום, מוטב שיקנה יין לקידוש הלילה ממה שיכין צורכי הסעודה, או ממה שיקנה יין לצורך היום. ודווקא בשאר צורכי סעודה כבוד היום קודם לכבוד הלילה, אבל אם אין לו אלא כוס אחד לקידוש, כבוד לילה קודם לכבוד יום. כיוון ששקעה חמה בערב שבת, אסור לטעום כלום קודם הקידוש, ואפילו מים אסור לשתות משחשיכה, אבל מותר לרחוץ פיו במים, כיוון שלא מתכוון להנאת טעימה. ואם טעה או בירך על דבר מאכל קודם הקידוש, יטעם ממנו מעט, כדי שלא תהיה ברכתו ברכה לבטלה. ואסור לעשות כל מלאכה, ואפילו שבות דרבנן, הועילו מנהגנו כסברת הגאונים, שתקף אחר שקיעת החמה, מתחיל בין השמשות, ונמשך כשלושת רבעי מיל, דהיינו 13 דקות ומחצה. ואם קיבל עליו שבת מבעוד יום, נאסר מיד בתאימה. ואם לא קיבל עליו שבת, והוא צמא לשתות אחר השקיעה, בתוך זמן בין השמשות, אפשר להקל לו לשתות מים, להפיג צמאונו. יש לחנך קטן שהגיע לחינוך, שזה כבן 6, שלא יאכל או ישתה קודם הקידוש. אולם כשצורך בדבר, כגון בבוקר קודם תפילת שחרית, או כשממתינים הרבה לאיזה אורח שיגיע, מותר לקטן, אף שהגיע לחינוך, לאכול, ומותר אף להכילו בידיים, ובפרט אם מאריכים בתפילת שבת. ומי הוא בנער בריא כבן 12 שנה ויום אחד ואילך, נכון לחנכו גם בזה. מי שטעה ועבר וטעם קודם הקידוש, ואפילו אכל סעודה גמורה, מקדש אחר כך. ומכל מקום, אם כשהתחיל לאכול נזכר שלא קידש, חייב להפסיק מיד ולקדש, ואחר כך ימשיך בסעודתו. וכן אם התחיל לאכול מבעוד יום וחשיכה, צריך להפסיק את אכילתו, או פורס מפה ומקדש, ואם היו שותים יין תחילה, אינו אומר אלא קידוש בלבד, בלא ברכת הגפן,
שכיוון שבירך כבר בתוך הסעודה בתחילת שתייתו, שוב אין צריך לברך בורא פרי הגפן קודם הקידוש. ואחר ברכת הקידוש מברך המוציא, ואם אינו יין או מקדש על הפת, אינו מברך המוציא, ויש אומרים שאף כשמקדש על היין, אינו מברך המוציא וספק ברכות להקל. מי ששכח לקדש בליל שבת או בליל יום טוב, הוא ברך על הפת ברכת המוציא, וקודם שטעם נזכר שעדיין לא קידש, יאמר שם ברכת הקידוש על הפת. ואחר כך יאכל, ולא חשיב הפסק בין ברכת המוציא לטעימה. אבל אם ברך על הפת קודם שהבדיל במוצאי שבת, ונזכר שלא הבדיל קודם שטעם, יטעם מעט, ואחר כך יבדיל על היין, שהרען מבדילין על הפת. מי ששכח או הזיד ולא קידש בליל שבת, יקדש ביום, ויאמר כל נוסח הקידוש של הלילה, מפני שזמנו כל היום. אך אינו אומר ויוכלו, ואף על פי שיתפלל תפילה של שבת, יקדש על היין בשם ומלכות, ויתאם מן הכוס כמלוא לוגמיו, אם הוא בתוך הסעודה. ואם אינו בתוך הסעודה, ישתה רביעית יין מכוס הקידוש, כדי שיחשב לו קידוש במקום סעודה. אם לא קידש לא בליל שבת ולא ביום שבת, והגיע זמן בין השמשות של מוצאי שבת, שזה תוך 13 דקות וחצי מהשקיעה, בשעות זמניות, יקדש על הכוס בברכה. ונכון שישתה רביעית יין, כדי שיהיה קידוש במקום סעודה. ואפילו אם לא יוכל לשתות רביעית יין, יוצא ידי חובת קידוש על כל פנים מן התורה, גם בלא סעודה, לדעת רבנו יונה וסיעתו. קודם הקידוש צריך שתהיה מפה פרוסה על השולחן, ויתן עליה את הלחם משנה, ואחר כך יפרוס על הלחם מפה אחרת, זכר למן שהיה כמונח בקופסה, טל למטה וטל למעלה, ואמן באמצע, ועוד כדי שלא יראה את פת את בושתו, שמקדים לברך על היין קודם הפת המונח לפניו, ודי שהפת תהיה מחוסה עד לאחר הקידוש. וטוב להשאיר הפת מחוסה עד ברכת המוציא, וגם אם מקדש על הפת טוב שיחסנו בעת הקידוש, ובתחילה יברך המוציא ויניח ידיו על הפת, ויגלה הלחם משנה, ואחר ברכת המוציא יברך ברכת הקידוש, ויחזור ויחסה במפה ויניח ידיו עליהם עד גמר הקידוש, אך כל זה אינו לעיכובה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.